תקשיבו, אנחנו במצפה שגב, יש פה נוף מהמם, רוח, ויש פה גם ליד ג'ימבורי נחמד. משפחות יכולות לבוא לפה, לעשות קצת כיף, אפילו לעשות פה פיקניק שם, קרוב. רגע. שם, איפה שכל האנשים. טוב, אני מציעה לכם לבוא לפה כל הזמן. אפשר ליהנות פה בדיוק כמו המשפחות כאן, לבוא עם חברים ואתם יודעים, לעשות קצת כיף. ושם, אם תמשיכו ישר, יש עוד מקום לשבת בו וליהנות. טוב, ביי.